היום הם עשו את המחירה, שמענו, דיברנו עם משרד הכרטיסים הבאה לבוקר, בואו נשמע. הבנתי, ומי שקנה כרטיסים, אז אני חושב שיתקשר אליכם ולקבל החזר? אם היא הופכת לבטל, אז לא לבחור ממי שקוראים כסף. כן, משרד הכרטיסים עושה את המחירה, מה אומרים המארגנים? The best productions, לא בטוח שהם מצדיקים את השם הזה, אבל כך נקראת ההפקה של שני מפיקים צרפתיים שמעולם לא הפיקו בארץ הופעה, לא בטוח שזה יקרה עם סאי, הם עדיין טוענים בתוקף. שסאי ינפל ישראל לשתי הופעות, שמענו היום נכונו במערכת את